ואנחנו קופצים כמדי שבוע לגרמניה. בוקר טוב, שלמה אלמגור. Schönen guten Morgen aus Hamburg. אנחנו עם חיזוק היום. כן, היום איש שהגיע מגרמניה השבוע. אני מבין שנפגשתם. אדם הנושא את השם חיים הכט. שלום אלמגור. איזה הפתעה, חיים. כן, אני מוכרח, נכנסתי עכשיו לאולפן, ואני מוכרח לספר חוויה גרמנית שתסביר לנו מה זה גרמניה. אנחנו כבר עובדים כמה חודשים בסיוע של אלמגור, לארגן רעיון מאוד מאוד חשוב עם תובע מחוזי בדורטמונד, גרמניה, שאמור לחשוף בפנינו אינפורמציה מאוד מאוד חשובה שאספו הרשויות הפדרליות אודות אירוע במלחמת העולם השנייה. משהו באמת הרי חשיבות, היסטורי. ואלמגור עוזר לי לארגן את ההפקה. והר ברנדל, הר אנדריאס ברנדל, קובע לנו, אתה תקן אותי אלמגור אם אני טועה במשהו. עד עכשיו הכל בסדר, חיים. קובע לנו רעיון בדורטמונד, משרד התובע המחוזי, בשעה אחת. ואני חוזר ואומר, הפקה היסטורית חשובה. ואנחנו מתכננים ככה, אני מחכה בדוסלדורף, יפה חיים. עיר המחוז, יפה. על מגור אמור לנחות, זה התכנון שהוא עושה. יחד עם אשתו המרשימה טלי, אמורים לנחות בדיסלדורף, מהמבורג, בטיסה של הר ברלין ב-11:05, הרכבת מדוסלדורף לדורטמונד אמורה לעזוב ב-11:26, אנחנו אמורים להגיע ב-12:16 דקות לדורטמונד, ואז... ואני אומר, על מגור צפוף, הוא אומר תרגע. אני אומר, על מגור קצת צפוף, הוא אומר תרגע. טוב, אני לא רגוע. אני מגיע לשדה התעופה בדיסלדורף, ומורים לחות ב-11:05, אני מגיע ב-10, רבע ל-10, לוודא שאנחנו לא מפספסים. רק סיפור קטן. אני הולך שם לתחנת, לראות איך אנחנו מגיעים משדה התעופה להופט בנהוף, אתה יודע, לתחנת הרכבת שתקח לדורטמונד. ויש איזה רכבת, אני מגיע לתחנה, ואני רואה רציף, האנשים עומדים עם מזוודות, אני גם מסתכל לחוץ, אני אומר, יש בעיה. מה? אין פסים, איך תבוא רכבת? אין פסים. ואני אומר, אולי התבלבלתי, אולי תחנת מוניות, אני שואל איזה בן אדם, תגיד לי, זה הרכבת? הוא אומר לי, כן, זה הרכבת. אני אומר, מוקדם, אני אחכה, אבל... ואז אני מסתכל, מאיפה יבוא, מאיפה באה הרכבת? ברבי שמעון, מלמעלה. אין מצב. הגיע מלמעלה. אני צודק? נכון. על מגור, הרכבת, הפסים מלמעלה. די. לא יאומן. איך אתה מגיע אליה? מה? איך אתה מטפס אליה? היא מתקרבת, סמוך על הגרמנים, ובסוף הם קוראים לזה סקייטריין. אבל עזוב, 11:05, המטוס נוחת. שם לוקח בדיוק דקה מרגע שהוא נחת, עד שאלמגור ורעייתו בחוץ. אצלנו, אתה יודע, מחכים לג'ינג'י שיחבר את השרוול, והוא צריך לגמור את הסנדוויץ' וזה. 11:05 הם בחוץ. 11:26 בול מגיעה הרכבת לדורטמונד. 11:16 דקות אנחנו חתים בעיר. 12:45 מחכה לנו צוות גרמנים, מצלמות על הכתף. 12:50 השוער מכניס אותנו פנימה. כשהמחוג נוגע באחת, נפתחות הדלתות, ועורך הדין אנדריאס ברנדל נכנס לחדר. נו, מה תגיד? שלמה, יש לי תחושה שחסכת מחיים חוויה לכל החיים. אצלי בפנקס רשום איחור של שעה ורבע, אביס גרמניה. שעה ורבע גרמנים מאחרים, זה כמו שאתה תגיד לי שיש עכשיו פעמיים צונמי באותו יום. לא, האמת, אני חייב להודות שכל הסיבוב הזה מההתחלה עד הסוף... עבד בצורה מאוד מאוד מסודרת, ממש פיקובלו. אפילו שהגענו לפני הזמן, הם היו קצת מופתעים, ונאלץ להמתין כמה דקות. אבל ככה זה סוף מעשה במחשבה תחילה, וזה היה ככה, מהתחלה ועד הסוף. תנסה לעשות מחשבה תחילה כזאת במידליסט, נראה לאן תגיד. חיים הכט, אנחנו רק נגיד למאזינים, חיים הכט תצטרף אלינו כאן בשבוע הבא לתוכנית סיכום השנה, לקראת ראש השנה. תודה רבה חיים הכט. אבל אנחנו נשארים איתך שלמה אלמגור, השבוע בגרמניה, טקס ממלכתי, 40 שנה לרצח י"א הספורטאים. כן, הפתיע אותי דווקא הרשתות הממלכתיות, ה-IRD ו-CDF, שהתייחסו לזה גם, גם בתוכניות הבוקר וגם פתחו חדשות בשעה 19:00, זה ה-CDF, וב-20:00 IRD, פתחו את החדשות והקדישו ממש דקות ארוכות עם הטקס, עם
עם השר סילבן שלום, שהופיע שם, גם אנקי שפיצר, היה מאוד מכובד. שאמרה אגב דברים מאוד מאוד ככה, מאוד חזקים. היא אמרה דברים מאוד מאוד חזקים וערפיים, ולא רק היא, גם גרמנים שמחוץ למערכת מאוד מאוד מתחו ביקורת מאוד מאוד חריפה על ההתנהלות, שעד היום לא באה לדיון ממשי. ונראה לך שהתחקיר שדיברנו עליו בשבוע שעבר והטקס הזה, זה ישנה משהו, זה ישאיר איזשהו חותם? ודאי, כי מדברים על זה בסך הכל מכל מיני כיוונים, ומישהו צריך לתת את הדעת. בחלק מהתוכניות התראיין זיגפריד הויסמן, הוא מומחה לטרור, והוא אמר בפירוש שאנחנו בהתנהלות שלנו אפשרנו למחבלים לטבוח בישראלים. פשוט הישראלים הוקרבו באירוע הזה. ואני לא יודע אם דיברו על זה בארץ, אבל פה בכל מקרה הפסיכולוג המשטרתי ביקש להפסיק לשדר בשידור חי. זאת אומרת, באמצע השידור צילמו גם את הצלפים שמתמקמים, את הפעולה שלהם, את התנועה שלהם בתוך הכפר סביב החדר. והוא אמר לו, הוא פנה לשרייבר, למפקד המשטרה, ואמר לו, תשמע, אתם משדרים בשידור חי, המחבלים יושבים בחדר ורואים את זה בטלוויזיה. אז הוא גירש אותו ואומר לו, תן למקצוענים לעשות את העבודה שלהם. ראינו מה הם עשו. כן, כן, זה נגמר רע מאוד. רע מאוד. רע מאוד, אבל לפחות מה שאני יכול להגיד, שכן הייתה התייחסות. ראיתי גם באותו יום את החדשות בארץ, שקדישו ממש כמה דקות אפילו, שניות ספורות, מה שהיה בטקס במינכן, ועברו לסדר יום, מה שפה למעשה משתדלים יותר להתעמק בזה ולחקור באמת איך הם הגיעו למצב הזה. צריך להגיד רק שערוץ הספורט העביר את הטקס בשידור חי, גם כן. טוב, אז אני לא מתייחס כרגע לערוץ 2. כן, יש לך ערוצי ספורט יותר טובים. שלמה אלמגור בגרמניה, תודה רבה, אנחנו נשוחח כאן גם בשבוע הבא. שבת שלום יקירי. שבת שלום לכולכם. להתראות.